הקטע בסופרלנד? מטורף. ימים נפרדים ליהודים ולערבים. המדינה הזאת נהיית גזענית כמו דרום אפריקה. כן, זה לא יפה. בחיים אני לא נכנסת לסופרלנד יותר. למה? אם אני אפול על היום של הערבים. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שמביאה לכם את כל החדשות בכל רגע, גם אם צריך להמציא אותן. ונפתח בכמה ידיעות. בגרמניה החליטו לסמן מוצרים שיובאו למדינה מההתנחלויות בישראל. חבר הפרלמנט הגרמני הדגיש, גיבשנו את החוק הזה ברצינות וביסודיות. זה לא חוק שהורכב טלאי על טלאי. יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן מינה לראשות הממשלה את רמי חמדלה, מומחה לבלשנות מאוניברסיטת א-נג'אח בשכם. אבו מאזן הסביר, חיפשנו מישהו שיודע לחייך ולשתוק בשלוש שפות. ברמלה נפגעה תיירת צ'כית מקליה טועה, מעיריית רמלה התנצלו והודיעו כי מדובר במקרה חריג מאוד, והם מתכוונים להקים ועדת בדיקה שתברר איך הגיעה לרמלה תיירת. מה קורה בטורקיה? האם אנו חוזים באביב הטורקי? שלום לשר הצדק והמשטרה הטורקי, מר דוף נולוף. ערב טוב. אז גם אצלכם, הפגנות, מהומות, הרוגים? לא ראיתי שום מהומות, שום הרוגים. כל כלי התקשורת מדווחים על ההפגנות בטורקיה. לא ראיתי שום טורקיה. אנחנו חלק מאירופה, חיי הלילה באיסטנבול. זה לא נראה ככה מאחוריך. מאחוריי. זה קונצרט שהתלהט קצת. הכנרה נודעת רגולולו, נתן ביצוע פנומנלי לרקביים של מוצרט, והקהל מאוד מתרגש ברם. מרנו לוף, זה נראה כמו מהומות. אתם ידעתם שזו יצירה שהוזמנה על ידי הרוזן פרנץ וולזאג שטופך? שנים רבות חשבו שסלייר יהיו זה... מרנו לוף, תסתכל, המשטרה שלכם יורה גז מדמיע. זה לא גוז! זה כן גוז! אלה שקרים שאופוזיציה מפיצה! בפתקים שמבריחים דרך הסורגים. בטורקיה הכל בסדר! ארץ דמוקרטית חופשי ים! מכניסת אורחים ברם! דווקא יש סיפורים על תיירים שהושלחו לכלא. נו, מכניסת אורחים ברם! אבל אם אתם חלק מאירופה... מדינה אירופית מתקדמת לכל דבר! חייל, לילה באיסטנבול למשל! אירופאית? ברגע שיש הפגנות אתם מתנהגים בדיוק כמו כל מדינה מוסלמית. יורים במפגינים? אדוני, טורקיה זו מדינה חופשית ואנחנו לא מגבילים אף אחד. מפגינים אומרים מה שהם רוצים ושוטרים יורים מי שהם רוצים. דמוקרטיה! אבל חצי מהעיתונאים שלכם בכלא כי הם כתבו נגד המשטר. בדיוק ההפך, חצי מהעיתונאים שלנו לא בכלא כי הם לא כתבו נגד המשטר. אבל במדינה דמוקרטית מותר לבקר את המשטר. בטח שמותר לבקר. מותר לבקר באנטליה, בקלאב מד בודרום. חיי הלילה באיסטנבול למשל. אתם לא חוששים מהתערבות חיצונית של העולם, של אובמה? חוששים, למה שנחשוש מאובמה? זה יכול להפוך לסכסוך עקרוני בין חילונים ליברליים לתומכי האסלאם הקיצוני, ואז אובמה עלול להתערב. לטובת מי? כן, נו, קדימה! יופי! יופי! נו, תמסור לו! נו, יופי! עוד קצת, עוד קצת! נו, יאללה, תבקיע! יאללה, נו, כן! כן! יש! ראית, ראית איזה גול! ראיתי, ראיתי. ממי, זה ריפלי. ריפלי הזה הוא אחד שחקן! בקרוב התקיימו הבחירות לנשיאות באיראן והמתח רב. מי יחליף את אחמדינג'אד והאם נתבשר על פרק חדש ודמוקרטי באיראן? לידי מהדורת השבט הגיע תשדיר רשמי המוגש כשירות ממשלתי לבוחר האיראני. הנה הוא. זוהי הודעה לבוחר האיראני. בעוד שבוע מתקיימות הבחירות לנשיאות איראן, וגם עתו תוכל להצביע למועמד המועדף עליך. תוכל לבחור מתח שלל מועמדים שונים ומגוונים. החתון של חמינאי, הגיס של חמינאי, או המוסכניק של חמינאי. בעוד שבוע תיקח את כרטיס הבוחר שלך לקלפי ותבחור אם הנשיא יהיה דוקטור מוחמד קראזי, שחושב שיש להשמיד את ישראל, או דוקטור חסן רוחני, שחושב שיש לחסר את ישראל, או שמה דוקטור סייג'לילי, הסבור שיש להחריב את ישראל. אז בוא לו קלפי ובחר במועמד המועדף, או במועמד מועדף, המועמד הפחות מועדף, או אולי בכלל תעדיף לבחור במועמדת.
סתום, התבדחנו איתכו. זכור, מי שמצביע, משפיע. השדיר זה מוגש כחומר למחשבו לבוחר האיראני. הכוונה אליך, חמינאי. איזה התלבטות. במי אני אבחור? כולם כל כך חמודים וקיצוניים. למה לא אמרו לי שדמוקרטיה זה עסק כל כך מלחיץ? משרד החוץ בסוריה הוציא הזהרת מסע למטיילים לטורקיה בעקבות ההפגנות האלימות שם. מקורבים לנשיא אסד מסרו, נעשה הכל כדי להגן על שלום אזרחינו הנותרים. בסין עלה ל-112 מספר ההרוגים בשריפה שפרצה במפעל לשחיטת עופות. אדריה מסר לכתבים, זאת הייתה זוועה, המקום נראה כמו בית מטבחיים. ונסיים בידיעה משמחת. על פי דוח השב"כ, חודש מאי היה חודש שקט במיוחד ודל באירועי טרור. נספרו בו רק כ-100 מקרים של השלכת בקבוקי תבערה, ורק 17 מקרים של הנחת מטעני נפץ. 17 מטענים? זה נחשב חודש שקט? זה לא קצת... נו, עד כאן. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה, ג'אזר ברסאצ'ה דרבר אבלנדס, עיתונות אמיצה, בג'אזר ברסאצ'ה עיתונות. עיתונות.